בהקשר של מצעד החיים, חשוב לי להגיד איך אני רואה את המצעד הזה היום ולמה היה לי חשוב לצעוד בו. אני גדלתי בחברה רגילה כל השנים. חברה רגילה קשה לה לקבל אדם שונה וחריג ממנה. והיה אפשר לספור על כף יד אחת את החברים שהיו לי. ולשמחתי, ביום העצמאות של שנת 2004, הייתי חיילת מצטיינת, וזו הפעם הראשונה שהרגשתי שהחברה באמת מכירה בי. והיום, אחרי מצעד החיים, אני יכולה לומר שההרגשה הזאת חזרה לי שוב, ואנחנו צעדנו כאן בין המון אנשים בגאווה, והרגשנו שכל החברה מחבקת אותנו, ואלה הרגעים באמת הקטנים בחיים, שהאדם שהוא שונה מהחברה, מרגיש שהחברה מכילה אותו ומקבלת אותו לתוכה. מי שמספיק גבוה יכול להרים יד, אתה תיקח ממנו את הכלב, עוד גבוה, יפה. מרגיש? זה הראש של המקלחת. זה הגז. רגע, נדבר תכף. אנחנו נכנסנו לאולם שגודלו בערך, הייתי אומר, 25 מטר, רוחבו סדר גודל של 10 מטר, הגובה של האולם משהו כמו 3 מטר. מעל הראשים שלנו יש צינורות שהולכים לכל אורך האולם, מידי, הייתי אומר, כמעט מטר או 1.20 מטר, יוצא ראש של מקלחת. דרך אגב, האנשים שמגיעים, הנה אמרנו, הלו, הם כבר יודעים על טרבלינקה, וכשאנשים נכנסים הנה, הדבר הראשון שעולה להם בראש, ש... מהראשי תוש האלה יוצא גז. אז בוא רגע נשמע מה מספרת לנו הלינה קורה פה.